חתול מבשל אותה עלול, עושה שמות בכל פינה, מבלגן את השכונה. הוא תמיד בתחרות מנצח בקלות, יודע איך להסתדר, מעולם לא מבטר. כולם הרי יודעים מלך השכונה, נה נה, ואם יש מתנגדים אתם בסכנה, נה נה, אז הצטרפו לחגיגה, בכל פינה יש הפתעה. אתם ודאי כבר מסכימים שזה עולם של חתולים. שאני קרוב של מלך האריות. היטקליף, סליחה שאחרתי, אתה מוכן להיכנס לגן החיות? קפצתי לביקור. היטקליף ידידי, עשית זאת שוב. היי גונזו, חתול דביל מחליק על הג'ירפה. לא, לא, לא. לא שמעתי טוב. אף אחד לא קורא להיטקליף חתול דביל, הוא מתחמק מעונש. לא רק שהוא חתול דביל, כי יש לו גם שם טיפשי מאוד. היטקליף. ונוסף על זה, קוף טיפש, אני גם מקורב אישית למשפחתו של מלך החיות. היי בונזו, גונזו, שמעתם מה דביל אמר? שמענו אלונזו. הגיע הזמן ללמד את החתלתול הזה לקח קטן. בסדר, עכשיו באמת הגזמתם. ככה תלמדו שלא להתעסק עם בן הדוד של מלך החיות. האם אמרת מלך החיות? כן, מלך החיות. מישהו קרא בשמי? לא אגוז קוקוס שכמותך. כולם יודעים שהאריה הוא מלך החיות, ולא איזה קוקוקוק גדול. אוי לא. באמת, תגיד לאריה הזקן הזה שאני המלך כאן, ושום חתול זבל עלוב לא יגיד משהו אחר. היה לך מזל, קוף מגודל? נראה אותך מנסה את זה שוב. הנה אתה, היטקליף. אתה לא יודע שזה מסוכן לשחק עם חיות פרא? כן, בשבילן, אם אוכל לשים עליהן יד.
היטקליף, חכה כאן, אני הולך לקנות אוכל. גם אני. זה לא יהיה קל כמו שחשבתי. ארוחת צהריים, הרבי. הרבי הוא בטח חתלתול קטן שלא אכפת לו לחלוק את האוכל שלו. באמת? זה עונה על השאלה שלי. אם לא יצא מפה הוא יאכל אותי. הרבי, תחזור לכאן, תחפו מיד. הרבי, איפה אתה? נראה שאני בטוח כאן. זה מה שאתה חושב, גונב אומצות קטן? אתה במערה, הרבי? או, זה היה רק חתלתול קטן. הרבי, איפה אתה? זה היה מצוין. שמע, בתמורה על הטובה הזאת, לא רק שלא אוכל אותך, אלא גם אחלוק איתך את האומצה. מצטער, הרבי. חשבתי שזאת הארוחה האחרונה שלי. אתה חתול כלבבי. ואתה מלך החיות. אתה יכול לנצח כל חיה בסביבה? או, באמת, היטקליף. כנראה זה בא עם התואר. ואם איזה קוף מגודל היה טוען שהוא מלך החיות? ובכן, הוד מלכותך, הגענו. טוב, הרבי, אנחנו נפגשים שוב. טוב לראות אותך, נהמן. מר נהמן בשבילך, חתלתול. בהחלט, אדוני. הרבי, מה קורה פה? מצטער, היטקליף. הטמבל הזה צריך להצטער. תראה קצת יותר כבוד, נהמון צ'וק. אתה נמצא בחברת בני אצולה. ואתה עומד לצאת לטיול קטן. בא לי לצאת לבלות קצת בעיר. אני באמת מצטער, היטקליף, אכזבתי אותך. אתה מלך החיות, כל החתולים מעריצים אותך. קח את עצמך בידיים. אבל אני סתם אריה פחדן, תמיד הייתי וכך אשאר. אפשר לצאת, קדימה. אוי לא, עכשיו גם הקופים בורחים. איזה בלגן! מוכרחים לטפל בקופים האלה, מהר! קדימה חברים, לתקוף! אפשר לאכול כאן את הממתקים? יש לי רעיון יותר טוב. נעשה פיקניק שם, למעלה. כמו שאמרתי לך, הרבי, בשביל להיות מלך, תתנהג כמו מלך. אריה מסתובב חופשי! כן, משהו כזה. היטקליף, אני מתחיל להרגיש כמו מלך אמיתי. אם ככה, אז הנה כמה חברים שהייתי רוצה להציג לפניך. תראו, הנה ידידינו הרבי וחברו החתלתול הקטן. זרקת את כל הפרחים, מזל שיש לנו עוד. בסדר, הרבי, עכשיו אני באמת כועס. אל תיתן לקוף הזה להפחיד אותך, הוד מלכותך, אנחנו נלמד אותו לקח. הרבי, ילמד אותי לקח. נכון, נאמן. אני מוכן, הוד מלכותך. יואו!
ידעתי שאתה כל כך מצחיק. יורדים למטה. היי, חכה לנו. חיפשתי אותך בכל מקום. שמעתי שאריה השתחרר. כדאי שנלך מפה לפני שזה יקרה שוב. אני מאוד מקווה שאתה סתם מחייך לעצמך, היטקליף. חתול מבשל אותה עדול, עושה שמות בכל פינה, מבלגן את השכונה. הוא תמיד בתחרות מנצח בקלות, יודע איך להסתדר, מעולם לא מבטר. כולם הרי יודעים הוא מלך השכונה, ננה. ואם יש מתנגדים, אתם בסכנה, ננה. אז הצטרפו לחגיגה, בכל פינה יש הטעה. אתם ודאי כבר מסכימים שזה עולם של חתולים. היטליף, היטליף, החתול מבשל שוב תעלול, כי הוא המלך בשכונה. הצטרפו אליו ותראו, הוא נתנגד.